שובים יקרים, בוקר טוב. נמצאים בשער היישוב. הבוקר נמנע אירוע ביטחוני כבד על ידי ערנות של כוחות הביטחון שלנו, וכל הכבוד להם. אבל משהו קרה בגדר למטה שמישהו שם לא נתן את הדעת. נמצאים שנה לפיגוע הנוראי שעברנו, ואני מצפה שכוחות מג"ב, כוחות הביטחון, היו עושים את הדברים אחרת. תודה לאל, נמנע אירוע כבד על ידי ערנות של מאבטחת שלנו שמגיע לה כל הכבוד. פניתי לכוחות מג"ב, לכוחות המשטרה, ואנחנו בטיפול האירוע. כרגע גששים סורקים את כל האזור. פרטים נוספים בהמשך. תודה רבה.